כל אחד מאיתנו צריך לדעת. קורונה, אני אמרתי, קורונה זה מלשון מקרה. קורונה, קרה. קרה. מי שחושב ככה זה אוי ואבוי. זה מרחיק את הקדוש ברוך הוא. ולא תאמרו, תאמר מקרהו. ולא תלכו עם מקרי. אשר קרחה בדרך. זה הכל העמלק הזה, שנותן לנו בלב את ההרגשות האלה של מקרה, קרה, היה טעות, קרה שמה, קרה ככה. כל אחד מתחיל להנדס ולשכלל ולשפר ולנסות להיות איזה, לנתח את המצב, ממה נהייתה הקורונה. אח שלי, אמרתי לכם, פעם אחד הגיע איזה אדמור אחד לרופא, אומר לו, אדוני הרופא, כואב לי האוזניים, כואב לו האף, כואב לו הפה, כואב לו הגרון. הדוקטור בודק, בודק, אומר לו, זה וירוס. אומר לו, אז זה הרופא גוי. אומר לו, הווירוס, הווירוס, הווירוס. זה רופא טוב. אומר, זה עבירות, הווירוס, הווירוס. הווירוס, הוא צודק. איפה זה בא? עבירות.